סיבובית הזו, אוקיי? עם כיוון השעון, נגד כיוון השעון. ובצד השני, אותו דבר, מחפשת את האודי. האודי הוא קצת יותר קטן מהדי-ג'יי, והוא נמצא בגבול המדיאלי של הדואודנום. זה ממש חשוב לא ללחוץ פה, לא לדחוף אצבעות, אוקיי? כי יש פה לבלב, ולבלב לא אוהב שדוחפים לו אצבעות, אז להיות פה בעדינות. וגם, ככל שתהיו יותר עדינים במגע שלכם, אתם תזהו את האזור שיש בו יותר טונוס, אוקיי? ואז מצאתי אזור עם יותר טונוס, אז אני בודקת. כן, זה זז. סבבה? אז אני יודעת שאני שם. לכם ייקח יותר זמן ממני, וזה בסדר, לא להתייאש, בסדר? להרגיש ולהרגיש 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 עד שתרגישו. עוד ספינקטר אחד, יש לנו זמן, נכון? כן, בסדר.